אתמול שיתף אותי חבר טוב, הרב יובל אוהלי, שהוא איבד שלושה תלמידים מאותה ישיבה, מאותה כיתה, בישיבה התיכונית נווה שמואל. ונזכרתי בקטע מדהים שכתבה מורה נערצת, תמר ארמוני, שאחרי שהלך, בעצם נפל התלמיד העשירי שלה, שזה לירז פרץ, היא כתבה קטע ואני רוצה להקריא לכם. מורים שכולים. מבקשת להזכיר את אלו שקוברים וקוברים וקוברים, ואין להם עמותה או איגוד, כנסים וימים של ביחד. רק רשימת תלמידים הולכת ומתארחת. זולגת מתוך תמונות המחזור אל לוחות הזיכרון. להיכנס בראשון לספטמבר לכיתה ולהיזכר שכאן ישב ערן וכאן ישב איתן, רוחם מרחפת בחלל החדר, אך הפנים שמולי הן פנים חדשות חדשות. ובראש האירוע הבלתי נמנע והבלתי נסבל בה ועת, מי יחיה ומי ימות, מי בקיצו ומי לא בקיצו, כל פעם מחדש. להיכנס לבית המדרש שהוא אולם התכנסויות הבית ספרי, לעמוד בין שני עמודי האבן, כל אחד מהם מרוצף בלוחית נחושת עם השמות, שמות, שמות, ולדעת שאך לפני שנתיים, שנה, עשר, היו חלק מן השמות כתובים בעת, ביומן שלי, בחיבורים שאני שומרת, והפנים מחייכות אליי מתמונות המחזור במסדרות, כל יום, בכל יום. תמיד בסיום י"ב אני נפרדת מן התלמידים שלי. שלום, תלמידים הולכים ורק המורים נשארים. רק המורים. ואין לי שורת סיום מתאימה. תמר ארמוני לפני כמה שנים, וסליחה שאני מתרגשת, הצטרפה למשפחת השכול, כשאיבדה את הבן שלה, אבשלום, בתאונת אימונים. משפחת ארמוני הם שכנים, ואנחנו מגדלים את הילדים שלנו על המורשת של אבשלום. ואני כל פעם חושבת איך הקדוש ברוך הוא לוקח את הטובים ביותר. ממש. ואיך משפחת השכול, המעגלים שלה, שזה משפחה, וזה חברים, אבל זה גם הורים. ממש. וכמה זה קשה. ובאמת לא מדברים על זה. זה נכון, על המורים, ממש, ממש ככה. תחשבו גם את מי אנחנו זוכרים. הרי המורים, הם מלווים אותנו כל החיים. אנחנו תמיד נזכור את המורים האלה שהאמינו בנו, הצילו אותנו, נתנו לנו, ופתאום אנחנו מבינים שגם הכאב שלהם הוא... צריך להיות מדובר. כן. מקסים.